אחד המשימות הגדולות ביותר שיש לאדם בעולם הזה זה להקריב את עצמו למען הבורא יתברך. זאת אומרת שאני אהיה מוכן לתת הכל, כולל הכל, למען השם. בלי שום מחיצה. אין איזה קו אדום שאומר, תשמע, מוגזם. עד פה אני לא מוכן יותר. לא? זה אמור להיות, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל לבבך בשני יצריך, בכל נפשך, אפילו נותן נשמתך, דיינו למות על קידוש השם, אפילו ממורך לעבוד עבודה זרה, או לעבוד אחת מעבירות התורה במטרה להעביר אותך על דעת, אתה חייב למות על כל עבירה שבתורה. ואם זה לא מטרה להעביר על דת, זה רק שלוש עבירות החמורות, ובכל מאודיך, זה אפילו בכל ממונך. זאת אומרת, רבותיי, שהאדם אמור להגיע בחיים שלו למציאות של התבטלות לקדוש ברוך הוא. אני כל כולי נמצא פה לא בשבילי, זוכרנו לחיים. אנחנו אומרים בעשרת ימי תשובה. למה? למה אתה רוצה חיים? כותבנו בספר חיים. בשביל מה? למענך אלוקים חיים. מה אני רוצה? אני רוצה לעבוד אותך. אני לא רוצה חיים בשביל שאני יהנה, שאני אעשה. אני רוצה להיות כל כולי בשבילך, למענך. זו מציאות של יהודי. זו המציאות של התורה שלנו. המציאות של התורה צריכה להביא את האדם, רבותיי, למציאות של התבטלות. מציאות שאני מוכן לתת הכל. אין מצב של... לא, לא, עד כאן, הגזמנו. זה מוגזם כבר. הכל, כולל הכל. וזה, רבותיי, אחד המשימות הקשות עלי אדמות. זה לא משהו ש... כן, כל אחד להגיד, ודאי, ודאי, ודאי. כן, להגיד, זה קל. אבל לעמוד באמת במשימה הזאת, זה הרי... אחד יגיד, בטח, מה קרה לך? ודאי, פשיטה. להגיד את זה בדי שזה פשוט, אבל במציאות הרי זה נוגע בנו יום יום, שעה שעה, בכל החלטה של חיים, בכל החלטה שאתה עושה, אני צריך לשקול ולראות, רגע, זה עומד בקנה אחד עם מה שהתורה דורשת ממני או לא? תשמע, תראה, זה פרנסה, אופה. אז הבנו שאצלך הקדוש ברוך הוא זה עד הכסף. תשמע, תראה, זו שאלה של... ברגע שהתחלת לעשות תשמע, תראה, זאת אומרת שאצלך יש איזה שהם קווים. תשמע, נכון, זה דבר נעלה לעבוד את השם, אבל עד. עד. יש איזה קטע שבו אני נעצר. רבי עקיבא היה אומר, כשלקחו אותו לסרוק את בשרו במסרקות של ברזן, אז... התלמידים שלו אומרים לו, רבנו, הוא אומר שמע ישראל, רבנו, עד כאן? עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא לעבדי והקיימנו. תראה, בכל לבבך קיימתי, בכל מאודיך קיימתי. אבל זה עדיין לא הקצה. עבודה הקצה זה החיים של האדם. גם את זה אני מוכן למסור. זהו, זה השלמות. לבבך, נפשך, מאודיך. לבבך, נפשך, מאודיך. אין משהו שכאילו מה יש יותר מהממון של האדם או מהנפש שלו. חז"ל אומרים, אם נאמר בכל נפשך, למה נאמר בכל מאודיך? קל וחומר, לא. אם אתה אומר בכל נפשך, אפילו יקחו לך את הנשמה, אתה לא עוזב את השם. מה צריך להגיד בכל מאודיך? ממונך. אומרת הגמרא, אלא יש לך אדם שממונו חביב עליו בגופו. יש גם כאלה. היה פעם מישהו הוציא את היד באמצע הנסיעה, בא אוטו, לקח לו את היד, אז הוא צועק, הלו, השעון שלי. עזוב את היד, אדוני את השעון. לא אכפת לו מהגוף שלו.
הלו, יש אחד שאוהב את הגוף יותר מהנשמה שלו, מהחיים שלו. אומרת התורה, תשמע, גם לך אני מדברת. בכל נפשך, בכל מאודיך. זאת אומרת שאין משהו ש... תשמע, יש גבול, כל תעלול, תשמע, אדוני, אני מוכן, התורה, הכל בסדר, אבל... יש אנשים שזה מגיע לחינוך של הילדים שלהם, תשמע, אבל צריך. התחלת להכניס את הראש שלך עם קושיות, מנעו ביניכם מן ההיגיון, אומר התנא באבות, שמישהו יחלוק על זה, שיבוא. והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים, מנעו ביניכם מן ההיגיון, מה זה? מה ההיגיון אומר? קח את הבן שלך ואולה, מנעו ביניכם מן ההיגיון והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. אמר רבי מאיר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד את בני אלא תורה. זאת אומרת, יש לפעמים, שימו לב, אנשים שהם דתיים, אבל זה דתי לדעתי. זאת אומרת, אני דתי כל עוד זה לא מפריע לעקרונות, שכאלה, אני מת על הדיבור שלהם. שמע, יש עקרונות שגדלנו עליהם. על מה אתה גדלת? על הגדנה? על מה גדלת? על איזה עקרונות? מי לימד אותך עקרונות? רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. ברחוב יש מילה כזאת שאפשר לקרוא לה עיקרון בכלל? הרי העקרונות שלהם מתחלפים מיום ליום. יום אחד הם דוגלים באלף. ביום השני הם דוגלים בבית. ביום השלישי הם דוגלים בגימל. כל יום זה משהו אחר. כל יום זה משתנה. הדברים שם אין להם... זה לא כמו תורה, רבותיי, שהיא טק, לא זז, אותם תפילין. רבותיי, מישהו ראה דבר כזה? אני כל פעם נותן את הדוגמה הזאת, ואני לא יכול שלא להיזכר בדוגמה הזאת. מי שזוכר מהמבוגרים שביניכם, שזוכרים את מלחמת המפרץ, שאנשים היו הולכים עם המסכה הזאת, עם המסכה, יש לה רצועה, היית מושך מהארגז את הרצועה, זה היה מתארך, אתה שם את זה פה, ואתה הולך עם זה פה ככה על הצד. רבותיי, כל המלחמה הזאת הייתה חודש. ואנשים במסכה הזאת כבר על הקרטון, היה כאלה ציפו את זה בנייר כסף, היה כאלה שציירו על זה ציורים, היה כאלה שעשו על זה צבעים. זה קיבל עיצובים, אתם לא מאמינים. חודש! אנשים לא החזיקו מעמד שלא לעשות לזה כל מיני עיצובים. ואני הקטן עומד ושואל, האם מישהו פעם ראה תפילין בצבע סגול? תפילין ורודות, תפילין כחולות, תפילין אני יודע מה, בצבע סגול, בצבע תחלת, חום, שחורות, הלכה למשה מסיני שנאמר, קיבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. ככה גמרא מסכת מנחות. שחורות הלכה למשה מסיני. מרובעות הלכה למשה מסיני. הכל זה הלכה למשה מסיני. ולא תראה יהודי אחד, זה לא כתוב מפורש בתורה, רבותיי, כל המילים של התפילין, מה כתוב בתורה? וקשרתם לעוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. מה לקשור? אולי לקשור גרעין של אבוקדו, מה אתם אומרים? תקשור. תביא שרוך של נעל, שים פה גרעין של אבוקדו, תקשור. טוטפות בין עיניך, מה זה טוטפות? לא יודע. אז הגמרא אומרת, שימו לב מה זה תוטפות, מבהיל. תוטפות זה שתי מילים, תת, פת. שתי מילים שבכלל זה באפריקי וזה בקטפי. קטפי זה שם של מדינה, אולי זה של קדאפי, אני לא יודע. קטפי ואפריקי. מה שמה? תת בקטפי זה שתיים. באפריקי קוראים לשתיים פת. פת ועוד קט, מיה? ארבעה. תת פת, ארבעה, השתבח שמו לעד. מכאן למדנו שבתפילין של ראש צריך להיות ארבעה בתים. וארבע פרשיות בתפילין. ביד, זה פרשייה אחת שלמה על קלף אחד. קדש ויקר ויחש שמה ואים שמוע, כל הארבע באחד. בראש לא, ארבע בתים, כל אחד על קלף בפני עצמו. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים יכולים לקום ולערער על זה? חס ושלום. ישראל קדושים. אף אחד לא עושה תפילין עם שלוש בתים בראש, או עם שני בתים, או עם בית אחד בראש. כולם אותם תפילין. אתה יכול ללכת לזימבבואה, לניקרגואה, לגואטמלה, לסין, ליפן, איפה שאתה, אינדונזיה, איפה שאתה, המדינות הכי שכוחות אל. לך לשם, תראה אותם תפילין. תסתכלו, הארכיאולוגים, ההיסטוריונים, מצאו באדמה תפילין
שמעידות על עצמם שלפני 1,500-2,000 שנה. אותו דבר, בלי שום שינוי. היהודי אף פעם לא צבע את התפילין שלו בסגול, סתם, אולי ספוילרים בצדדים קצת, אולי מראות, משהו, מראות צד. כולם אותו דבר, אותם רצועות, אותו דבר. רבותיי, התורה לא השתנתה אף פעם. אותו דבר. איזה דבר זה? אבל החוקים של אנשים שאין להם תורה, הם משתנים בין רגע. אז אנשים אומרים לי, תשמע, לפי מה שאני חונכתי. מי חינך אותך בכלל? מישהו מבין מה משמעות המילה חינוך? חינוך זה פירושו התחלה. חנוכת הבית זה תחילת הבית. מזמור שיר חנוכת הבית לוי חונכים אותו. ילד מחנכים אותו, את ההתחלה שלו אני תופס ואני מנצל את זה לחנוך לנער על פי דרכו, גם כי אסכים לאסור ממנו. הילד, ללומד ילד למה הוא דומה לדיו כתובה על נייר חדש. אז אני מלמד אותו דרך, אז הוא הבין עניין. אבל לאידך גיסא, לצד השני, אם לימדת אותו טעות, גם זה יישאר לו לעולם. זה לשתי הכיוונים. שטות, לימדת אותו. גרסא דינקותא, מי שלא מבין מה אמרתי, גרסא דינקותא, אז כאילו מה שלמדת בינקות, בילדות, זה משהו שנתקע בראש. לא יעזור לאף אחד. דברים שהיית ילד קטן ושמעת אותם, אותם מנגינות ששמעת שהיית ילד, אתה לפעמים שומע, זה עושה לך כזה, הנוסטלגיה הזאת עושה לך כזה, אתה חוזר לאווירה עם המנגינה הזאת. הריח של הבישולים שהיית ילד קטן, יו, מה זה? זה מזכיר לי את אימא, זה מזכיר לי את הבית, זה מזכיר, מה זה? זה משהו שטבוע בנו. ודאי שכן, יש גרסא דינקותא. אבל יש גרסא דינקותא לטוב, ויש גרסא דינקותא להפך. הגמרא אומרת שבשת כיוון דעל על, שיבוש, כיוון שנכנס לשכל, נכנס, קשה להוציא אותו. קשה להוציא אותו. בשביל זה אני אמרתי לכם הרבה פעמים. אני ביהוד יום אחד לפני השיעור, ביהוד, אני מדבר לך לפני 15 שנה, מישהו בא לבני הרב, אתה לא אומר, מי לי, זה גזירות, מה קרה עכשיו? אמר לי, אמרו שיורידו את לימוד התנ"ך מבית הספר החילוניים. אמרתי לו, ברוך השם! אני בא, הרב! אמרתי לו, ברוך השם! אמר לי, למה? אמרתי לו, כי לפי איך שהם מלמדים, עדיף לא לדעת. למה? הילד קטן לפחות לא ידע תנ"ך בכלל. כשהוא יגדל הוא ישמע, הוא ישמע ישר. שם מלמדים את זה עקום. שם מזלזלים בגדולי ישראל. שם מזלזלים בפירוש רשי. שם צוחקים על פירושי חז"ל. שם עושים ביקורת המקרא. רבותיי, לא לכל דבר קוראים עקרונות. מה, כל שטות שזה שבט זולו ימציא זה נקרא עקרונות? עקרונות זה יכול להיות, עקרונות הם עקרו את הכל, ביקש לבן לעקור את הכל, זה עקרונות. הלו, אני צריך להגיע למצב ששום דבר לא יהיה חוצץ ביני לבין בוראי. אומר האדמור מקוצק, משה רבנו אומר לעם ישראל, אנוכי עומד בין השם וביניכם. אומר, אתה יודע מה עומד בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא? מה חוצץ? מה עומד בין השם לבינך? מה חוצץ? אנוכי, האנוכיות שלנו. האנוכי הזה. אני חושב, אני אומר, נראה לי, לא מקובל עליי. אומר, למי אתה בכלל? בורא עולם אומר מילה, ובן אדם הקטן שכזה עומד פה למעלה, אתה שומע? תגיד לי, זמן לכם רציני? הרי מלאכי השרת, מלאכי השרת, שאין להם השגה בבורא, מלאך אחד, גבייתו כתרשיש. אתם יודעים מה זה גבייתו כתרשיש? הוא גודלו מסוף העולם ועד סופו. לא כדור הארץ, מסוף העולם ועד סופו. רבותיי, 1,000,000 ישמשונה. מיליונים, מיליונים, מיליונים של מלאכי השרת הרעלים וחשמלים מתחננים רק להגיד שירה פעם אחת ולהתבטל מהמציאות שלהם. הם מסתכלים מלמעלה, לא מלמעלה, אנחנו מדברים מלמעלה כאילו מרחקים של גובה. על עליונות מלשון דבר נעלה. ומסתכלים על האדם הקטן שכזה, ועומד מול הבורא, אתה מבין, אני לא מקובל עליי. איך זה נראה? עזבו את הבורא רגע, המלאכים עצמם. משה רבנו עם כל גדולתו, רבותיי, אתם תופסים מי זה משה רבנו? יש למישהו מושג? עם כל גדולתו, עם כל מעלתו, שאין לנו תפיסה, בחיים לא יהיה לנו גם, אפס קצה הוא, בנעליים שלו, בחול שהוא דרך, 8 מיליון קילומטר מתחת לרגליים שלנו תפיסה מי זה משה רבנו, וכשהוא מגיע לשמיים, מסתכלים עליו, מלאכי השרת כ... מלילוד אישה בינינו, בואי לה, זה מה עושה פה? לא על איזה אהבל עכשיו פה מהרחוב. משה רבנו, מלילוד אישה בינינו.
וכשהשם אומר לו לענות תשובה למלאכים, הוא אומר, אני מתיירא שיספוני בעבל שפיהם. משה רבנו מפחד שיסרפו אותו. רבותיי, אני שואל, הקטנצ'י כזה שעומד כאן, ומתחיל לפתוח דפה על השם ועל משיחו, רגע, ואנשים שומעים את השטויות שלו, עצור שנייה, מי מול מי? אתה שומע עכשיו, היום בצערנו, בעוונות הרבים שלנו, השם ירחם עלינו, כל זב וכל מצורע מרשה לעצמו לדבר על השם ועל משיחו. ואנשים שומעים את המילים שלו. עצם השמיעה של זה, זה עבירה. איך אתה שומע טיפש כזה? איך אתה נותן במה לטמבל כזה? תגיד לי אתה. ב' נגיד ששמעת את מה שהוא אמר, אוי ואבוי, זה עבירה חמורה. איך אתה בכלל מרשה לעצמך להתייחס למילים של הטיפש הזה? מי מול מי? ברצינות אח שלי. מי מול מי? שעתו בשמיים פיהם ולשעולם תיהלך בארץ. מי הוא? מה הוא? למה הוא? רבותיי, פרשת שבוע שלנו כתוב, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. רש"י אומר, ויקרא אל משה, השם קרא למשה, שיכנס לאוהל מועד. משה רבנו, רבותיי, בנה את המשכן. משה רבנו היה אמון על בניית המשכן. הוא קרא לבצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה ולעוליה בן אחיסמך למטה דן, חרש וחושב ורוקם בתחילת ובארגמה בתולת השני ובשש, אנשים שידעו לחשוב. רבותיי, בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה ידע לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. אתם מבינים על מה אני מדבר? אם אני הייתי יודע לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ, אני יכול לברוא מה שאני רוצה. אתה יכול לברוא. ואיתם כאלוקים, כפשוטו. הוא ידע לצרף אותיות שנבראו בשמה בארץ. ומשה רבנו הוא זה הקים את המשכן. נו, אם אני הקמתי את המשכן, אז מה בעיה להיכנס פנימה? משה רבנו לא נכנס. למה? הוא אמר, זה חוצפה להיכנס ולקבל רשות. אומרים חז"ל, עד שהשם לא אמר לו, ויקרא אל משה לא קרא, הוא לא נכנס. אומרת הגמרא, מכאן שכל תלמיד חכם שאין בו דרך ארץ, נבלה יפה ממנו. נבלה יותר יפה ממנו. מה? מה כתוב פה? רגע, רגע. אני קיבלתי סחרחורת. תלמיד חכם שאין לו דרך ארץ, הוא לא יודע להתנהג בכבוד, נבלה יותר יפה ממנו. למה? כי אתה רואה משה רבנו עם כל גדולתו, ואני עשיתי, אין אני! אני לא נכנס! אתה יודע למה? כי זה לא שלי! כי אין אני! אנשים, אני בניתי את הבית כנסת, אני... מי אני? איפה יש פה אני בכלל? איפה נכנס האני? הרי האנוכי זה מבדיל בין השם וביניכם! למה נבלה יפה ממנו? אתם יודעים מה הסבירו? נבלה, כולם רואים שהיא נבלה. כשרואים שהיא נבלה אוטומטית, כבר מהריח מתרחקים. לא צריכים אפילו להגיע עד אליה. מהריח אתה כבר תופס ממך. אז אין סיכוי שאתה תדבק בריח שלה או אתה תתלכלך ממנה. יש כבר אותות הזרה, ריח. תלמיד חכם הוא מטעה. נבלה יפה ממנו. אם הוא מקולקל במידות ובדרך ארץ, והוא רק תלמיד חכם, הוא רק יודע ללמוד, הרי הוא מבזה את התורה. מי שיתקרב אליו יתקלקל ויתלכלך ממנו. אתם מבינים, רבותיי, מה התורה טובעת מאיתנו? אין גבולות באהבה שלך לבורא. ואהבת את השם אלוהיך שיש שם שמיים, מתאהב על ידך. רואים אותך, רוצים לאהוב, אוהבים תורה. אתה גורם לאנשים להתרחק? אוי לך מיום הדין. שימו לב עכשיו להמשך המילים בפרשה. אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אוקיי, יפה. תגידו לי רבותיי, אני שואל אתכם, מה הלשון הנכונה לומר? אדם כי יקריב מכם, או אדם מכם כי יקריב? כשאתה אומר אדם כי יקריב מכם, זה אדם שיקריב מעצמו. אתה צריך להגיד אדם מכם, מישהו מכולכם, כי יקריב קורבן לשם. הלשון פה לכאורה לא מסתדרת. מה זה אדם כי יקריב מכם? אדם מכם כי יקריב. איי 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 רבותיי, זה פלא פלאות. אדם כי יקריב מכם. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך, בן אדם, גם כשאתה מקריב, תקריב מתוכך. אל תעשה פעולות חיצוניות שאין בהם לב. גם את עצמך תקריב, אח שלי. הבאת הקורבן? אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, אחים שלי. תקשיבו טוב, בואו נחיה קצת תורה, בואו נמצוא צוף, דבש. אומר הרמב״ם, אדם שהלך ועשה עבירה,
יש הרבה מתבלבלים, חושבים שעל כל עבירה מביאים קורבן, חושבים שבית המקדש זה שוק בצלל, עבירה באה זה קורבן, זה לא עובד ככה, יש כללים, לא על כל עבירה יש קורבן, יש אשם תלוי, יש אשם ודאי, יש קורבנות שבאים על כל מיני דברים, יש חטאת, אדם אכל חזיר, מביא קורבן? מה פתאום? אין קורבנות על לאווים, קורבן יש על קרת, אדם שעשה עבירה שיש בה קרת, כל שזדונו קרת, שיגתו חטאת, זה הכלל, אכל חלב בשוגג, חלב בשלב קרת? כן, יש עליו בשגגה אכל חלב, היה שתי חתיכות לפניו, כמו דוגמה שגמרא תמיד מביאה. חתיכה של שומן וחתיכה של חלב. הם נראים אותו דבר. שאנשים לא יודעים, חלב, מה זה חלב? מי שלא מבין בזה לא ידע. זה נראה אותו דבר כמו שומן, אותו דבר. שומן וחלב אותו דבר. אבל זה חלק בגוף של הבהמה שנמצא במקום שהוא נקרא חלב. זה חייב קראת על זה. זה רק מקריבים קורבן. זה לקורבן. דם וחלב הולכים רק למזבח. בן אדם לא אוכל את זה. מי שאוכל דם בשוגג, חייב קראת. חייב קראת במזיד, שיגתו חטאת. בחלל שבת, במזיד, חייב קראת. בשוגג, חייב חטאת. מדבר במזיד בלי התראה, במזיד עם התראה זה כבר סכינה. אכל ביום כיפור בשוגג, חייב, עוד פעם קורבן. פסח, אכל חמץ בפסח בשוגג, פסח, מי שאוכל חמץ בפסח במזיד, חייב קראת, ונחרטה הנפש ההיא, בשוגג חייב חטאת. וכן על זה הדרך, אני לא אכנס עכשיו לכל חייבי קריטות ומיטות בדין, אבל זה העניין. טוב, מיודענו רבותיי בא בשבת, הדליק את האור, איי, שבת! אח שלי, יפה מאוד, קח את האוטו, תקנה קורבן, סע לירושלים, אין יום עבודה, שלם על כבש כמה שצריך, תעלה לירושלים, תעמוד בתור שם ליד הכהנים, יקרו לך את הקורבן, ותחזור הביתה. יכול להיות שזה לך איזה 4-5 אלף שקל כל הסרט. פעם הבאה, תאמין, אתה תזכור בדיוק איפה המתג, אני מבטיח לך. אתה תזכור, אתה תשים פתקים בכל הבית, שבש, שבש, אתה תתעלף ולא תיגע, אתה מבין את זה? אבל מה, זה היה בשביל ההומור, אבל רבותיי מעבר לזה, אדם שחושב שהוא בא, יאללה נו בוא נגמור עם זה, כמו שהוא משלם כנס, יאללה קחו את הכסף, שחררו אותי, בא לירושלים, מביא קורבן והולך, אתם יודעים מה כתוב עליו? זבח רשעים תועבה, שמעת מה קרוב כתוב עליו? הוא נקרא רשע. הזבח של הרשע, הקורבן שהוא מביא זה תועבה. לא רק שזה לא טוב, זה תועבה. מה אומר הרמב״ם? תקשיבו טוב. אם יבוא אדם ויקריב קורבן, ולא חושב בליבו שכל מה שעושים בבהמה עכשיו, ששוחטים אותה, היה ראוי לעשות בו, ולא עושה תשובה מקרב ליבו, הקורבן הזה נקרא תועבה. שמעתם? רמב״ם. למה? אדם כי יקריב מכם. אתה צריך להרגיש אותך עכשיו זובחים על המזבח. רבותיי, קורבן זה לא איזה טקס. זה משהו שצריך ואמור לשבור לך את הלב. הלב שלך כשהגיע למצב של לב נשבר, של התבטלות לבורא, הגענו לתקנה. מה גרם לך לחטוא? אפילו בשוגג. יש רמק, רבנו משה קורדוברו עליו השלום, שמו מה הוא אומר. הוא אומר, תדע לך, למה אדם שעשה עבירה בשוגג? למה אדם שעשה עבירה בשוגג בכלל צריך להביא קורבן? מה אתה רוצה ממנו? שמעו מה הוא אומר. הוא אומר, לא יכול להיות שמהשמיים הביאו לידך לעשות עבירה בשוגג אם היית בסדר. אדם, יש שם כתוב, יש אמירה שאומרת ככה, גם בלא דעת נפש לא טוב. גם משהו שהאדם עשה בלא דעת, נפש לא טוב. יש משהו לא טוב בנפש של האדם. לא טוב. אז היה איזה משהו לא בסדר. אם ככה סתם לא היית נופל. אז צריך את הלב נשבר. היה איזה מרחק. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. זבחי אלוהים רוח נשברה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. זבחי אלוהים. הגמרא אומרת מסכת סוכה, זבחי, לא זבח, אינה זבחי. מעלה עליו, מי שיש לו לב נשבר, כאילו יקריב כל קורבנות שבעולם. זבחי. מה עיקר הקורבן שישבר לך הלב? מה זה לב נשבר? יש הרבה לא יודעים מה זה לב נשבר. חושבים לב נשבר זה דיכאון. לא, לא, דיכאון אסור לפי התורה. עצב זה דבר שאסור. לב נשבר ובן אדם עצוב זה שני דברים שונים לחלוטין. זה עבודה זרה וזה עבודת השם. עצבות זה יאוש. לב נשבר זה אני לא מיואש.
אני עם הפנים קדימה, אבל איך עברתי על רצונך, ריבונו של עולם? אני כל כך מתחרט, כל כך לא טוב לי, כל כך לא נעים לי, אני כל כך מתבייש. או! אומרת הגמרא, אדם שעבר עבירה והיא מתבייש בה, מוחלים לו על כל עוונותיו. כי בושה זה כמו מוות. אתם יודעים? אדם שמלבינים פניו ברבים, מלבין פני חברו ברבים, אני לא חושב כל הרבה, למה? כאילו שופך דמים. אומר הרמב״ם, למה כמו שופך דמים? אומר הגמרא, אומרת, אזיל סומכה ואתה חיוורה. מה זה? שים לב שאדם מתבייש, כולו נהיה לבן. כל הסומק נשפך. נשפך לו אדם. רק למה אדם לא נשפך באמת? כי יש אור. אבל אם לא היה אור, האדם שלו באמת נשפך למטה. זאת אומרת, רבותיי, אם אדם מתבייש, נשפך דמו. יש פה קורבן. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, הלו! איך אומר החפץ חיים? אנשים דופקים על הלב שהם עושים עבירה? שלנו, בגדנו, גזלנו, דיר! הלו. אויסה, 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 אויסה. אויסה, אח שלי. אומר החפץ חיים, לפני שאתה דופק על הלב, שהלב ידפוק בך. פייח לבב דוד אותו. כך כתוב, הלב של דוד היכה אותו. הלב מכה אותך. כשאני אגיע למצב שהלב מכה אותי, שאני מרגיש לא נוח עם מה שעשיתי, שאני מתבייש במה שעשיתי, שאני מצטער על מה שעשיתי, חרתה ולא חרתה. חרתה! האור החיים הקדוש אומר, תקשיבו על עוד סוג של קורבן שמאוד מעניין. האור החיים הקדוש אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אומר האור החיים הקדוש, אדם כי יקריב. יבוא אדם וישאל שאלה, ריבונו של עולם, איפה מקריבים קורבנות היום? אוי ואבוי למי שיקריב היום קורבן. חיה משום שחוטי חוץ חייב קראת. מי שהיום יביא יגיד, עזוב אותי, נמאס לי, אני כל כך דבקות בשם, אני חייב לשחוט לו קורבן. הוא ייקח לשחוט קורבן, הוא חייב קראת. זה נקרא שחוטי חוץ. אז מה עושים? לא עושים. שלמה פרין שפתנו, תתפלל. השפתיים שלך, הדיבור שלך, התפילה שלך, זה כמו פרים, זה כמו קורבן. אוקיי. רבותיי, היום האור החיים הקדוש, אם יבוא אדם ויאמר, אני רוצה להקריב קורבן, ריבונו של עולם, אין בית מקדש בעוונות הרבים, מה אני עושה? אומר האור החיים הקדוש, אדם כי יקריב, מכם קורבן לשם. תקריב אחד מהחברים שלך, קרב אותו לשם, תביא אותו לשיעור תורה. קרב אותו לתורה. קרב אותו למצוות, קרב אותו לשבת, קרב אותו לטהרת המשפחה, תאיר לו את העיניים. רבותיי, אתם לא מבינים. השבוע הגיע אליי איזה בחור, שיער קרה עד פה. אומר לי, הרב, זה אני שדיברתי איתך השבוע, רבותיי, הוא התקשר אליי, הוא שואל אותי שאלות, אומר לי, הרב, אני, קוראים לי זה וזה, אני גר בנתניה, ואני כבר 12 שנה שומע אותך. אומר לי, הרב, שמעתי בזמן האחרון, תקשיבו טוב. הוא שומר שבת, הוא מניח תפילין. אומר לי, אני שמעתי בזמן האחרון שאתה דיברת על תיקון חצות, כמה זה גדול, אני יושב כל לילה, עושה תיקון חצות. אני חושב אותך כמה שאלות בתיקון חצות. בא לי למשרד, דיברתי איתו, התעלפתי. אומר לי, הרב, אתה לא מבין מה הסרטונים האלה עושים. הקצרים, שאני ראיתי אותם, זה חיזק אותי. דניאל שלנו, מחצרים, אתם זוכרים מדניאל? הוא סרטון קצר של כמה דקות רע. מתוך קיבוץ. שהיה לו מלחמות שם ששנו אותו ורדפו אותו. היה הולך עם כיפה בתוך הקיבוץ. אמרו, מה עשו לו? רבותיי, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. זה פשוט, אח שלי. תיתן לעוד יהודי הזדמנות להכיר את אבא שלו. להכיר את המדלק, את המטרה, את המשימה של מענה הוא נשלח, למענה הוא נועד. למענה הוא נולד. לא נולדנו כדי להיות סוסים. אנחנו לא עדר של פילים. פיל ראשי תיבות, פן יפתה לבבכם, יכול להיות. אוי וואי, מה אני אגיד לכם? כל כך כואב לראות את המצב הקטסטרופלי שאנחנו נמצאים בו. כל כך כואב לראות את החושך הזה. שהנה חושך חסר ארץ וערפל לאומים. ואפילו בין אנשים דתיים אתה רואה היום חושך. מבולבלים, דעות כוזבות, לא יודעים להקשיב לגדולי ישראל, לא יודעים לבטל את הדעה שלהם בפני הקדוש ברוך הוא ולא לפני חכמי ישראל. אני מתערב איתכם שמי שלא שומע לחכמים, לא שומע גם לקדוש ברוך הוא. זה פשוט, זה אחד ועוד אחד, זה לא אני אומר. אם הייתי אומר, הייתי זרוק עליי עגבניות. אבל חז"ל אומרים, כל החולק על רבו כחולק על השכינה, שנאמר, וידבר העם באלוהים ובמשה.
אומר רש"י, איפה דיברו על אלוקים? דיברו על משה. אלא אומרים חז"ל, אם דיברו על משה, כאילו דיברו על אלוקים. למה? כי משה מאיפה מביא את הדברים שלו? מהבטן שלו? מה הרב אומר? מה אתה רוצה לסתום לו את הרב את הפה? זה מה שכתוב, מה שכתוב בהלכה, זה מה שכתוב בתורה, יש לו דעת תורה. מה זה השטויות עליו? איפה אנחנו מונחים היום? תגידו לי אתם רבותיי, באיזה מציאות? של אנשים שחורטים על דגלם לעקור תורה, לעקור יראת שמיים, לעקור, ביקש לבן לעקור את הכל. את הכל. הכל. הם לא רוצים להשאיר כאן אבן, שתבינו. אבן על אבן לא להשאיר כאן. עכשיו הסתכלתי קצת במה שהביאו לי. מה הם כותבים שם? אתם מאמינים? אתם מבינים על מה מדובר כאן? צריך לקחת את כל החרדים, זרוק אותם למזבלה, אומר ליברמן. צריך לקחת לך, זרוק אותך בתוך הקרח בסרוסיה, תשאר שם. מי הביא אותך לפה בכלל? לך ליד הדובים בקוטב. מי צריך אותך פה, תגיד לי? מה באת לפה בכלל? לבלבל לנו את המוח? מה? אני לא מצליח להבין. ויש לך שם אנשים אומרים, כשאנחנו נגיע, הרפורמים יגיעו, ירגישו בבית. אבל אתם יודעים על איזה אמירות מדובר? אנחנו נעזור ללהטבים, אנחנו נעזור. אתה שומע רבותיי אמירות, אנחנו לא ניתן כסף לתורה, אנחנו לא ניתן כסף לישיבות, אנחנו נחזיר את הבנות לצבא. אבל אתם מבינים על מה מדובר פה? אין שום אג'נדה, אין שום... רבותיי, לדבר כזה שולחים אנשים לכנסת, תגידו לי, בשביל להפריע. מה המטרה? אני רוצה לשאול שאלה. מה המטרה שולחים אדם עכשיו לכנסת? שולחים אותו כדי להועיל לעם, רווחה כלכלית, לדאוג לביטחון, לדאוג לחינוך. אני בחיים שלי לא שמעתי דבר כזה, שולחים אנשים לכנסת כדי להילחם במשהו. להילחם באחים שלהם. אני מפריע לך. מה אכפת לך, מה אני עושה? אדוני, אני כל היום עומד עושה ככה. מפריע לך, אולי שאני זז עושה לך רוח בבית, אני לא יודע. מה הבעיה שלך איתי? מה אני עושה לך? אני שומר שבת. למה אתה שומר שבת? מה אכפת לך? וואלה, בזכותי יש לך כביש פנוי, סע. בזכותי הכביש ריק. אתה יודע איזה כיף לך לנסוע בשבת, בר מינן, השם ירחם עליך, סע. אני לא מפריע לך בחופי הים. אתה יודע מה, אח שלי? אני רוצה לגלות לך סוד. אם כל החרדים חלילה היו חילונים, לא היית הולך לים, היית נחנק. תראה לך, כל אלה היו מנים את החופים. היית רוצה ללכת לסחנה, היית נהיה קבב. היו יושבים עליך. תגיד תודה, תגיד שערו דוסים, קחו כסף, רק שתקו. אני לא מצליח להבין, מה אתם רוצים? אנחנו מפריעים למישהו? אתם שרים בקול בליל שבת. אתה שם לי מוזיקה עם ווליום, לי אין מוזיקה. אני שר עם הפה שלי, כמה אני כבר יכול להריש? אנשים באים לך, רק מה... לפחות זה היה מוזיקה נורמלית. רק מזה אתה נהיה מדרוב. לפחות זה היה משהו נורמל, תופק לי את השכל ואני מכיל אותך. מה הולך כאן רבותיי? זה מטורף, זה שנאה לשמה, אין בזה שום היגיון. אף אחד מאיתנו לא רוצה למצוא את עצמו בסיטואציה כזאת, שגם אם נרצה להקריב לקדוש ברוך הוא משהו, חלילה לא יישאר לנו מה. רבותיי, לא רוצים לקחת לנו את הכל. מי שחושב שזו בדיחה, הוא חי בלה-לה-לנד. רבותיי, אנחנו קצת, קצת, קצת שעננים ורדומים, זה לא יהיה, אל תדאג, זה לא יקרה, מה פתאום, הם לא יצליחו, הימין חזק, אל תדאג. מאיפה אני לא אדאג? למה שאני לא אדאג? אתם יודעים איך הם עובדים? בניגוד אלינו, רבותיי, בניגוד אלינו, הם עובדים נון-סטופ מסביב לשעון. ואנחנו, אל תדאג, סמוך על סמוך. וזה המצב הכי מפחיד. אנשים אומרים, שמה, אני מצביע שס, אתה מצביע שס, מה עם האחרים? תדאגת להביא איתך עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. אתה אכפת לך מכבודו של השם, כבוד התורה. אני אתמול נסעתי לירושלים, היה כנס של רבנים. 250 רבנים מהארץ. אמרתי להם, אני לא בא, אין מצב, אני בהכנות לפסח, אני משתגע. הנה, שיהיה בריא, רון היה אצלי, שאלו אותו, עזבתי הכל באמצע, ונסעתי עם הבן שלי, רבי שמואל, השם ישמור אותו, לקחתי לירושלים. הייתם צריכים לראות, רבותיי, גדולי דורך בוכים. אנשים בגיל 90. אני אומר לכם, רבותיי, מהכניסה שהם נכנסו, עד שהם ישבו, אנחנו עומדים שעד שהם נכנסים, איזה 7 דקות, הם לא יכולים ללכת.
רבותיי, והם הולכים מעיר לעיר, מכפר לכפר, בצורה הזאת, אני לא יודע, אני אומר לכם, אני נסעתי לירושלים אתמול, שאלו את הבן שלי שיהיה בריא, נסעתי איתו מירושלים, חזרתי, בערב הלכתי לעוד כנס, חזרתי, הגעתי הביתה מרות, ואני רואה את הרב דוד יוסף שיהיה בריא, 12 מקומות ביום, 17 מקומות ביום, 20 מקומות, ובכל הארץ, הרב אריה דרי, רבותיי, שוברים את העצמות, רבותיי, זה אנשים שיושבים ולומדים, זה אנשים שמשבילהם כל שנייה זה נצע. הרב שלום כהן עמד 5 דקות רק בוחר, הוא לא יכול לדבר. אומר, אנשים לא מבינים את הסכנה. על דתיים הוא מדבר. ואנשים פה יושבים בעמידה, מה ביקשו ממך? אדם כי יקריב מכם. נמאס לי כבר. עוד פעם? מה, כבר כמה פעמים בחרנו? עוד פעם? אולי מחר אל תניח תפילין, הנחת גם אתמול. מה אתה אומר? נמאס כבר, כל יום אני אניח תפילין. כל יום. כל יום ברכת המזון. זאת השם בכיפור. מה ברכת המזון בכיפור? אבל לא אוכלים בכיפור, אני אוכל בשביל לברך. אתה מבין, יהיה מהבול. אתם מבינים על איזה עולם אני מדבר? מה מבקשים ממך? לשים פתק, ויש לך יום חופש, הפרזיט הזה לא יכול ללכת ביום חופש שקיבל מהמדינה, עד לקלפי לשים פתק ולעשות מצוות עשה מדאורייתא של ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת. יש פה רוצים לנשוך לנו את הראש, ואנשים מתרצים לתירוצים. אני לא מצליח ללמד עליהם קו זכות ולו קטן ביותר. אני לא מצליח להכיל את האנשים האלה, לא מצליח. אני אגיד לכם את האמת, לא מצליח. יש פה אנשים שרוצים לנשוך את התורה והוא יושב בשקט. או שיש כאלה שלהם גם תירוצים. תשמע, מה פתאום שס? מה הם עשו בשבילי? אמרתי להם אתמול בכנס, אחד רואה ספר תורה, עומד חלילה, על הקצרות שנייה נופל, והספר מתחיל ליפול. הוא יושב. למה אתה לא רצה להציל אותו? עזוב, לא נתנו לי עלייה. לא נתנו לי עלייה לתורה, עזוב, שיפול, שיפול. לא נתנו לי עלייה. נתנו לי שלישי, לא הביאו לי שישי, אני לא... שיפול, לא מעניין אותי. אנשים באים, אתה מבין, התורה נופלת. לא, הם לא עשו לי. מה אתה רוצה שעשו לך? נגיד לכם שיצבו לצבור לך את הבית לפסח? שיבואו לרחוץ אותך? מה אתה רוצה להיות סעודי? מה אתה רוצה? למה שלחו אותם? אח שלי. וכל כל השטויות האלה, מישהו נמצא שם בפנים לדעת, רבותיי, אנחנו רואים מה כן קרה, אנחנו רואים מה לא קרה. אתם יודעים כמה אמונים חילולי שבת? כמה אמונים כל מיני גזירות על התורה? יש למישהו מושג, מישהו נמצא שם לראות את זה? רבותיי, אתם יודעים איזה נציגים יש לנו? אין דברים כאלה, אני לא אומר את זה סתם. אני מכיר אותם ואני יודע את הפעולות ואנחנו רואים בשטח. אנשים מבלבלים את השכל. ואני אומר עוד הפעם, שוב ושוב, גם אם לא היו עושים כלום. עצם העובד, רבותיי, נשאל אתכם שאלה, ב-2013 של לפיד ובנט, ביקש לבן לעקור את הכל. לפיד, בנט, זה היה ביחד ממש ראשי תיבות לבן. מי זה היה השלישי? לפיד, לבן ונתניהו, זה היה לבן, אז ביחד. לבן הארמי לעקור את הכל. התנאי הראשון שלהם זה היה שלא יהיו חרדים בממשלה. וכך היה. בנט, הוא משחק אותה דתי, מה אתם מאמינים לו לשקרן הזה? הוא אומר שהוא ייתן זכויות ללהט"בים, הוא אומר שהוא רוצה לתת זכויות להכי חזקות בעולם, לרפורמים שירגישו כמו בבית. זה בן אדם ששם כיפה? זה בן אדם רציני? אתם מאמינים לאחד כזה? רבותיי, אתם זוכרים מה היה באותה תקופה? הם ייבשו את כל עולם התורה. מרן הרב עובדיה באותה תקופה היה בוכה כל היום וכל הלילה. מחנכים ברשת החינוך התורנית של ש"ס עבדו 8 חודשים בלי משכורת. שמעתם מה אמרתי לכם? 8 חודשים הלכו יום יום וחזרו הביתה בלי אוכל על ילדים שלהם. תראו לי עוד מקום, אנשים מדברים דתיים, דתיים. תראו לי בית ספר חילוני אחד, אחד. מורה אחד, לא בית ספר חילוני אחד. מורה אחד בארץ חילוני, שילך לעבוד 8 חודשים ולא יקבל משכורת. רק שלא מעלים לה משכורת כבר נהיה שביתה. לא שלא מקבלים. רבותיי, הם לא עבדו, הם לא קיבלו כסף, והרב קרא להם ואמר, אני מתחנן אליכם, תמשיכו, השם יעזור. אנשים הולכים לעבודה, חוזרים הביתה 8 חודשים בלי כסף. אז בואו נראה קצת מה יש בעולם של התורה. ערכים! הילד מול העיניים שלי. באו לרב שח פעם, עליו השלום. זכותי הגן על כל ישראל, באו אצלו. מחנכים, עשו משלחת. אמרו לו, הרב, אין כסף. הרב שח נתן להם מבט, כולם התייבשו. אז מה אתם רוצים? שלח את הילדים לרחובות? לא, לא, הרב. אחד העיז ואמר את מה שאחרים רצו לומר. לא, הרב, אנחנו... לא, לא, לא נשבית, אבל נעשה במקום יום שלם חצי יום. הרב שח ישב,
שם את הראש על השולחן והתחיל לבכות. בכה, בכה, בכה. הרים את הראש. אתה רוצה לזרוק ילדי ישראל חצי יום לרחובות? כולם הבינו את המסר, הסתובבו לכו הביתה. אני רוצה לראות עוד מישהו שיש לו אחריות כזאת. תראו לי שם אצלהם, אצל כל מבלבלי המוח האלה. תראו לי אחד שם שאכפת לו מילדי ישראל. אחד. שיבכה בגלל ילדי ישראל. יבכה? אני רואה שכשאימא שלו מתה, הוא יבכה. יבכה. הם יודעים מה זה לבכות בכלל? הם בוכים שיהיה להם כסף. אז הם בוכים, שלקחו להם את הכיסא. זה הם יודעים לבכות. יש להם עוד משהו בחיים שלהם חוץ מזה? בלבולי מוח. אדם כי יקריב מכם, אח שלי, תקריב את הפנימיות שלך. אין לי בחיים האלה כלום חוץ ממך, ריבונו של עולם. הפתק הזה, אני הולך לעשות את החובה שלי, זה כמו להניח תפילין. אתה ציווית בתורה שלך לשמוע בכל גדולי ישראל, אני הולך עם עיניים סגורות, עשו לי, לא עשו לי, בלבולי מוח. רבותיי, מי שמדבר שטויות כאלה, אין לו אמונה, לא הייתה לו אמונה, ולא מאמין שתהיה לו פעם אמונה גם כן. מי שקורא לעצמו חרדי ולא הולך להצביע, רבותיי, הוא יותר מפושע. אני אומר לכם, הוא יותר מפושע. לא שמצביע למפלגה חילונית, זה אני לא מדבר עליו בכלל. הוא יכול ללכת ולעזור, הוא רואה את החבר שלו תובע. בוא נראה, נראה כמה הוא ישרוד, נראה, נראה. אלה, אלה. הוא. זהו, מת. זה יותר מפושע. יכולת לעשות, גם אם אתה לא יודע לשחות, יכולת לשלוח נציגים. מי שלא יודע לשחות, שלא ילך לציג. מה, שתיכם תתבעו? תובעים השניים מן האחד? לא, לא צריך את זה. אסור לך להציג. אבל יכולת לצעוק? יכולת לזעוק? הגמרא אומרת, במסכת בבא מציעה, יכול להציל היה ברועים ובמקלות. יש לך מה לעשות. למה לא עשית? יכולת לצעוק, אלו, אלו, מישהו תובע, מישהו שיעשה משהו. יבוא, יעשו. אבל הוא יושב, מה אני אעשה? מה אני אשם? הוא תובע, מה אני אשם? אני נכנסתי למים. למה הוא נכנס? זה פושע. תעשה מה שאתה יכול לעשות. מה יכולת לעשות? מה אני יכול לעשות נגד לפיד, נגד בנט? מה אני, מה אני חוק? כן, אח שלי. פתק. אחד. היית ממגר את האנשים האלה. היית מחזיר אותם למאורות שלהם. אחים יקרים, אני לא מדבר עלינו. אני פה בטוח שכל אחד מכיר את העניין. טלפון, אם כל אחד יביא מאיתנו רק אחד. הלוואי שנביא הרבה יותר. רק אחד. ידע לך שאתה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אם גדולי ישראל רבותיי מקטטים רגליים כך. אם גדולי ישראל מביאים את המשמעות. רבותיי, מי שמבין את המשמעות יש לו אמונה, כואב לו, צורף לו. אני שורף לי, אני משתגע. הוא לא ישן בימים האלה בלילה טוב. הוא לא רגוע. הוא כל הזמן מפחד. הוא כל הזמן פוחד. מה יהיה ילדי ישראל? מה יהיה על המקוואות? מה יהיה על בחורי ישיבות עם הצבא? רבותיי, זה גזרות שאין לכם מושג. מה המוח המטורף של האנשים האלה זומם? אין לכם מושג. אנחנו מדי טובים ותמימים, וזה טוב שכך, שאנחנו לא מעלים על דעתנו מה הם חושבים. אמרו ולכו ונחידם ולא יזכר שם ישראל עוד. הם לא רוצים להשאיר עלינו שם ישראל, שנהיה גויים. ואנחנו יושבים וחולמים חלומות. איזה גזרות היו באותה שנה. רבותיי, עד היום, כל חברי הכנסת אומרים, עד היום לא הצלחנו לתקן את מה שהם עשו ב-2013. עד היום. כל הקלקולים שהם עשו. אז אנחנו חכים חס ושלום, לא דבר כזה? אח שלי, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אתה רוצה את הקרבה הכי גדולה בעולם? תקריב את עצמך לקדוש ברוך הוא. אין לי רצונות, אין לי דעות, אין לי הבנות, אין לי... אין לי ציפיות, אין לי כלום. הציפייה היחידה שלי, ריבונו של עולם, זה לעשות רצונך, אלוהי חפצתי ותורתך בתוך מעי. זה מה שאני רוצה. חוץ מזה לא מעניין אותי כלום. שלא יביאו לי, שלא יעשו לי כלום. התורה שלך תשמר. רבותיי, אני אגיד לכם משהו אחד. אילו מפלגת ש"ס, בכל 4 שנות קדנציה, 4 שנים, זה כבר נשמע חלום בלעות, ממשלה של 4 שנים, מה אתה אומר? 4 שנים, 4 שעות זה הרבה היום. שנים. אבל זה חלום בלעות. אבל אילו 4 שנים הייתה ש"ס בממשלה, ובכל 4 שנים היא בנתה רק מקווה אחד בארץ, היה שווה לכל אחד מאיתנו הפתק הזה. אבל אני אגיד לך משהו אחר. אילו לא הצבעת, או שהצבעת חלילה למפלגה חילונית, והיא לא עשתה כלום. במשך 4 שנים היא רק פתחה חנות אחת בשבת. אוי לך מיום הדין, אוי לך מיום התוכחה. ואני לא מדבר על חנות אחת. אתם יודעים מה מפלגות חילוניות עושות ב4 שנים? כמה דברים נוראים נגד התורה, נגד התורה, נגד המצוות, נגד החכמים, נגד כל מה שבקדושה. ת,
תסתכלו מה קורה כאן. תסתכלו על החוקים של בית המשפט העליון. רבותיי, אם היום הולך להיכנס 61 חברי כנסת, בלוק ימין חזק, יהיה כמו שצריך, החרדים יהיו חזקים, יקבלו בומבה, ויהיה ככה עוצמה. רבותיי, לא צריך אף אחד. יש פסקת ההתגברות, זה מה שהולך להיות. מה שנפסק בבית, יהיה חוק, מה שבכנסת פוסקים עם 61 חברי כנסת, חוק בגץ לא יכול להתערב בזה. סוף סוף נוריד אותם מהזנב שלנו. את הגוונץ הזה, הגבינה הצהובה הזאת. לא יהיה טוסט יותר. קבענו. רבותיי, אני שואל את עצמי שאלה, יש בידינו לעשות את זה או לא? אתם יודעים מה התשובה? ודאי שכן. אתם יודעים אבל מה התשובה השנייה? קצת עצובה. אבל אנחנו עצלנים ושעננים. ולזה רבותיי, אנחנו חייבים להעיר את עצמנו. חייבים להתעורר. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. כתוב שם, עם זבח של עמים קורבנו, יקריב אותו לרצונו לפני השם. מה זה יקריב אותו לרצונו? יומרים גדולי האדמו"רים, יקריב אותו לרצונו. אתה רוצה קורבן הכי גדול, תקריב את הרצון שלך. אני רוצה משהו אחר, אבל... אתם יודעים, שנה שעברה. שנה שעברה זה היה בחירות קודמות, נכון? לפני שנה? לפני שנה. אני זוכר שנסעתי עם הבן שלי, רבי שמואל, גם לירושלים, היה כנס לרבנים בכותל. ביום של הבחירות. דיברתי עם מישהו בטלפון. אחד, חילוני. הוא ואשתו היו מגיעים אליי עם הבת שלהם שהיה לה בעיה, עשיתי לה איזה טיפול, השתבח שם מולד, ניסים ונפלאות, התקשרתי אליו. מה שלומך? אני אומר, אבא של תמר, איך אתה מרגיש? ברוך השם. אני אומר לו, היום בעזרת השם אתה הולך לבחירות, אתה מצביע ש"ס. אמר לי, מה? אני כל העיים שלי ליכודניק שרוף. אמרתי לו, אז אל תשרף, צא מהמנגל. מה אתה נשרף? שתגעת? אל תשרף. אמרתי לו, אל תדאג, אנחנו ש"ס, גילו שם את ש"ס, שם את נתניהו. אנחנו איתו, לא הולכים עם אף אחד. מה, אני הולך עם לפיד? שידליק אותנו, זה מפחיד. זה שורף זה, זה בעיה. אז, מה הבעיה שלך? שמו מה אומר לי. הרב, אין מצב בחיים שמישהו יזיז אותי מהליכוד. ואתה עשית לי את זה בשנייה, אני לא מבין איך עשית לי את זה. אני ממש מרגיש בבטן שאני מסכים. אומר, אתה לא מאמין, אני כל החיים מצביע ליכוד, אני שרוף, אני, אתה יודע, באיזה התלהבות אני עושה את זה לאחרים? אמרתי לו, חזק וברוך. אתם יודעים, מרוב שהוא התלהב, הוא אחרי שהלך להצביע מתקשר אליי. הרב, שמתי ש"ס, אני ואשתי, אתה לא מאמין? אני שמתי את זה בשמחה. ונראה לי, אני אגיד לך את האמת, גם בפעם הבאה אני ככה. שמתם לב? טק. אומר לי, איך זה יכול להיות? אחד מתקשר אליי, אמר לי, הרב, אבא שלי אמר, אין לו בעשב לאות, הוא לא הולך להצביע. הלו, מה שלומך? הרב! אמרתי לו, כן. הצבעת כבר? לא, לא, עכשיו אני הולך. עכשיו אני הולך. אומר לי, רב, אתה לא מאמין. לפני זה הוא צעק עליי בטלפון, רב איתי. פתאום אני רואה תמונה שלו שהוא שם בקלפי. אני אומר לו, אבא, מה קרה? הרב, זה התקשר אליי. זה עובד. אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, איך אמר, אהבתי אתמול את ההגדרה שלו. הוא אמר, חבר'ה, אצלנו הספרדים, הספרדים הרי כולם נשמות כאלה שהם מסורתיים ומכירים מה זה תורה, ורוצים תורה, ורוצים ערכים, ורוצים ערכים. הם מתבשלים לא רק בכלי ראשון, גם בכלי שלישי. זאת אומרת, שנייה אחת אתה יכול להפוך אותו. זה הגדרה יפה, אהבתי את זה. הוא מתבשל אפילו בכלי שלישי, זה קלה בישוב. שנייה אחת. צלצול אחד, אח שלי. מילה אחת. תבטיחו להם ממני. רבותיי, אני מבטיח, מילה שלי, מבטיח, להתפלל בכל הכוח שלי לקדוש ברוך הוא, להצלחת אותו אדם. ולא אני, מעבירים את השמות האלה לגדולי ישראל, אבל אני אומר לכם, בפרט אני אשתדל בשביל האיש הזה לכל ישועה. ואני אומר לכם, רבותיי, אני כל כך מתחנן, אני כל כך מתפלל לקדוש ברוך הוא ואליכם, אל תירדמו בשמירה. אחים שלי, אדם כי יקריב מכם. אתה תראה בשמיים, רבותיי, מה פתק אחד עשה. אנשים חושבים שזה קלישאה. הרב עובדיה מתעסק בפוליטיקה. תגידו, הרב שלום כהן, אין לו מה לעשות. מי שמכיר את הרב שלום כהן, אתם יודעים, זה אדם תקיף הוא. אתם יודעים על איזה בן אדם תקיף מדובר כאן? אתם יודעים, הרב, שימשם ישמור אותם, הרב שלום כהן, הרב מוצפי. הרב מוצפי בחיים שלו, בחיים שלו, הוא ירושלמי כזה שלא מתעסק עם בחירות. אין בחירות, הוא כמו נטורי קרתא. רבותיי, מי הבחירות של פעם שעברה, הוא קם ועשה מעשה, הוא התחיל בפעם ראשונה בחיים שלו להצביע. והוא אמר, רבותיי, מי שלא מצביע זה פושע.
אתם מבינים? אנשים תקפים מאוד, תקיפים. אתם, תראה את הרב מוצפי ברחוב, תבוא אליו, תגיד לרב, כל בשביל, תשגע אותי. אצלם, יש להם דיסטנס מאוד, ורבותיי, והאנשים האלה מאוד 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 רציניים. והם פתאום, הוא בא אתמול ישב בכנס, הרב מוצפי מהתחלה עד הסוף. אתם לא מבינים על מה אני מדבר, כמה זקנים עם כיסאות גלגלים, גדולי דור, הביאו אותם באיזה מכונות, באיזה שיטות, רק שיהיו שם. אנשים מטרטרים את עצמם, עוזבים את הכל, עם כל הכאב והצער, רב בעדני, אתם יודעים איזה זקנו? אתם יודעים איך הוא הולך, חיכנו 7 דקות עד שהוא הגיע. והוא מדבר, הוא נושם, הוא בקושי, מה זה? רבותיי, והאנשים האלה מוסרים נפש. אז אנחנו הצעירים, אין לי כוח ללכת, הפקלפי נמצא, וואלה, מעבר לכביש בבית שלו, אין לו כוח. בוא, אני אבוא לעזור לך, אני אחזיק אותך. אתה רוצה כיסא גלגלים, אח שלי? חס ושלום, נכון? אתה לא רוצה? אם תלך לשם, אני מבטיח לך, בעזרת השם בחיים לא תצטרך כיסא גלגלים. לא תצטרך. לך! לך בכוחך הזה והושעת את ישראל. אח שלי, אל תזלזל. רבותיי, אני אומר לכם, לא נזלזל. אנחנו עומדים לפני ליל הסדר, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, איי, והגדת לבינך. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איך יהיה והגדת לבינך? איך ילדים יקבלו אמונה אם יהיה פה ממשלת שמד? תגידו לי אתם. איך? רבותיי, אם אין קמח, אין תורה, אנשים רוצים לתרום. רוצים לתרום. כמה אתה יכול לתרום? מה, אתה רוטשילד? כמה אתה יכול לתרום? אני שואל אותך שאלה, כמה אתה כבר יכול לתרום? כמה? הפתק הזה שאתה שמת, יש לך מושג כמה אתה תרמת? כל התקציב של עולם הישיבות. הבן של הרב עובדיה, שיבדל לחיים טובים, רבי דוד יוסף סיפר אתמול, כמו שסיפרתי לכם כרגע, שבאותה תקופה של לפיד, סגרו את כל הברזים, כל הברזים לעולם הישיבות, הכל, ייבשו אותם לגמרי, לא היה מה לתת להם כסף, מורים לא קיבלו כסף, לא קיבלו כלום. אומר הרב עובדיה היה בבית חולים, בהדסה, ובוכה, בוכה, בוכה יום ולילה. לא מה איסורים שהוא עובר, איסורים נוראים על המצב. יום אחד הגיע איזה גביר, היה צריך לדבר איתו דחוף. גביר, אדם עשיר גדול. הוא נכנס, הוא רצה להיכנס, אמרו הרופאים, הוא לא נכנס. הרב עובדיה שמע מי זה אמר, תגיד לו שייכנס. איך שהוא נכנס, הרב עובדיה בכה, בכה. אומר הרב, מה, כל כך איסורים? אומר לו, איסורים? בטח איסורים, עולם התורה, תלמודי תורה, עוד מעט חס ושלום נסגרים, אין כסף. אמר לו, הרב, אני תורם 5 מיליון שקל. הוא מספר הרב דוד שמרוב הצער שהם היו עסוקים עם הכאבים של הרב, אפילו לא הלכו לבקש ממנו את הכסף. הגיעה השבעה של הרב, נגמר השבעה, רבי אריה דרעי בא, אומר, חבר'ה, מה עם 5 מיליון שהבטיח? לפחות נדאג קצת למורים, קצת נרגיע אותם. ניגשו לגביר הזה, הוא נתן 28 מיליון שקל. אומר, אתם יודעים לכמה זמן זה הספיק? לחודש, רק להרגיע את המערכת. אבל אתם יודעים על איזה סכומים מדובר? תהיה הכי מיליארדר. אתה יכול לתרום 28 מיליון? זה אפילו זה בדיחה. הרב אריה אומר, בא מישהו, הרב, הצלחנו לאסוף כסף לקמחא דפסחא עם גבירים, וזה, הגענו ל4 מיליון. אומר, חזק וברוך. תקשיבו טוב, אומר, אני חילקתי עכשיו. תקשיבו טוב, אני חילקתי עכשיו. תראו מה זה פתק. חילקתי עכשיו, רק בפתח תקווה. קמחא דפסחא 35 מיליון שקל. שמעתם על מה אני מדבר? מטורף. זה מתחלק ב3 פעימות בכרטיס נטען, 1,000, 1,000, 1,000. אתם מבינים על מה אני מדבר? אני שואל אתכם שאלה, כמה שתרצה לתרום, זה לא כמו הפתק הזה שנתת להם כוח לעשות שם. וזה תלמודי תורה, וזה קמחא דפסחא, וזה עזרה לנזקקים בחגים, וזה פה, וזה שם, וזה בתי כנסיות. רבותיי, דיברתי עם בוסו. רבי אוריאל בוסו היה אצלנו בעירייה, עכשיו הוא גם בתוך ש"ס שם בכנסת. הוא אומר, אתה לא מבין כמה אנחנו נלחמים שבתי כנסת לא ישלמו ארנונה. לא ישלמו ארנונה וישיבות לא ישלמו ארנונה. אומר, הם, כל המפלגות האלה של כל השונאי תורה רוצים עכשיו לעשות שיקחו ארנונה מבתי כנסת. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. יגידו לבתי כנסת עכשיו פה, זה. 3,000 שקל בחודש. מה עושים? סוגרים אותו. מי ישלם 3,000 שקל כל חודש פה? אה? אני שואל אתכם שאלה. אתם יודעים כמה חשמל עולה פה בחודש? חשמל משלמים. מים משלמים. פעם לא משלמים גם מים, היום גם משלמים מים. הם רוצים להביא עכשיו גם ארנונה. אתם יודעים כמה יעלה לבניין ישיבה, להחזיק בניין ישיבה, יגידו לך, 20,000 שקל בחודש. מה אתה עושה? סוגר את הישיבה, הולך הביתה. מי עשה את זה? כל השעננים האלה, המבלבלי מוח האלה, פוליטיקה, פוליטיקה, ויש לו זקן. ידליקו אותו מהזקן שלו, זה יהיה הפתיל. שם בגיהנום, הזקן זה יהיה הפתיל שלו. אני אומר לכם,
זה רשע מרושע. רבותיי, מי שמדבר את המילים האלה, הוא מדבר לשון הרע על גדולי דור. מי שאומר שזה פוליטיקה, הוא מדבר לשון הרע על הרב עובדיה, שהרב עובדיה פוליטיקאי, שהרב שלום כהן פוליטיקאי, הרב מוצפי פוליטיקאי, הרב בן שמעון פוליטיקאי, הרב עדני פוליטיקאי, כל גדולי הדור פוליטיקאי. והוא השושנה בין החוכים. הוא החוך הגדול. הוא הקוץ הכי גדול שיש. רבותיי, זה פראות לשמה. אני אומר לכם, אחים שלי, אנחנו צריכים להקריב את כל כולנו למען השם יתברך. ומי רואה, רבותיי, את עולם התורה חלילה, מול העיניים שלך, אח שלי, כותלי בית המדרש הולכים ליפול, אתה עומד ומסתכל. כל בחורי הישיבה חלילה הולכים לזרק לרחובות, ואתה עומד ומסתכל. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. האדם הזה מקולל. וברוך אשר יקים. אותו אחד שהוא בכל הכוח שלו הולך, כל הכוח, מי שישמע אומרים זה בלוק, שם את הפתק. כמו שצריך ואומר לשם ייחוד לפני זה, לשם ייחוד, לעשות רצון בוראינו ולשמוע בכל חכמי ישראל, ועשית ככל אשר יורוך. כן, בוא הנה אח שלי, תצביע גם אתה. תשכנע, תעזור, יש אנשים מתנדנדים, יש כאלה שסתם עצלנים. אל תישן באותו יום. רבותיי, אני באותו יום יושב עם הטלפון אחד אחד, אלו, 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 אני לא נח. זה יום שלישי. יש לי שיעור ביהוד. תמיד בבחירות זה יוצא השיעור שלנו. ואני בשיעור יושב, ואנחנו לומדים ועושים את השיעור, מחכים לשמוע. בנו שלום במתח, מה נהיה? נו, מה קורה? מה יהיה? מה יהיה בעולם התורה? הלב שלנו מחסיר פעימה. אני לא צריך להיות שונה מאף אחד, ואף אחד לא צריך להיות שונה ממני. זה צריך להיות טבעי אצל כל יהודי, שורה את התורה בסכנה, לא לשבת בשקט. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, מכם ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. תזכור, אתה מקריב מעצמך לשם, תדע לך, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. נכון, יש לי רצון להצביע ליכוד. אני רוצה להצביע, אבל ריבונו שלם, אני שם את הרצון שלי בצד. למענך, אלוקים חיים. אני שם שס. אני דואג לתורה. שתבח שמך ויתענה לעל. שם. זהו זה. ברור להם יהיה איתנו. נזכה כולנו לגאולה שלמה. בעזרת השם, ביום שלישי וכל העם רואים את הקולות. אנחנו נראה הרבה קולות בעזרת השם. כל השם בכוח, כל השם באדר, כל התורה יעלה ויפרח, נזכה לגאולה שלמה. פסח כשר ושמח לכולכם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום. וכאן רבותיי המקום להגיד תודה לכל העוזרים והמסייעים לישיבה כל השנה, ובפרט גם עכשיו בחג הפסח למשפחות, מי שתורם את הסלים האלה, השם יברך אותו ויהיה בעזרו. מי שרוצה רבותיי לקחת סל, סל למשפחה זה 500 שקל, מרים את היד אומר לי הרב גם אני שותף. מי רוצה לקחת סל למשפחה רבותיי לחג, ואנחנו ברגעים האחרונים כבר לסיום להתחיל לחלוקה, ואנחנו עדיין מדשדשים בסכומים שזה לא מה שאנחנו ציפינו, ולא עם זה אנחנו יכולים לרוץ יותר מדי קדימה. מי רוצה לעזור? גם מי ששומע אותי דרך האינטרנט, דרך הפייסבוק, דרך ה... לא יודע איך קוראים לכל השמות האלה, כל ה... אתרה עדן, אתר ואתר, כל האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים. באתרים. אז שמה, שמי ששומע אותנו, שגם כן ידע שיש לו זכות להתקשר ל... 050-03-909-1313 ולהרים תרומה.